קובי צביון כתב התחבורה שלנו, אנחנו איתך, שלום קובי. שלום יערה, כן, אז ברקע מה שאנחנו רואים שקורה בצפון ברגעים אלה ובימים האחרונים, אז אנחנו מדווחים על עוד ועוד חברות תעופה שמבטלות את טיסותיהן לישראל וממנה. אז בראש ובראשונה אנחנו מדווחים על וויזר שמבטלת את הטיסות, צריך לומר, חברה גדולה מאוד שמטיסה לא מעט טיסות מכאן בימי שבוע, עשרות טיסות בשבוע, כך שהפגיעה היא בהחלט משמעותית בעבור הנוסע הישראלי. אנחנו מדברים על קבוצת לופטנזה, שיחד איתה עוד חברות הבת שלה, אם זה אוסטריאן איירליינס, אם זה סוויס, חברה שוויצרית, ועוד מספר חברות שגם הן יפסיקו לטוס ככל והמבצע הזה יימשך. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים עכשיו לפי הלוח העברי, ככה עוד פחות משבועיים, ראש השנה, זמן שהמוני אנשים יהודים נוסעים לקבר רבי נחמן בברסלב באומן. צריך לזכור גם שם מתקיימת מלחמה, כך שהטיסות, כפי שהיו בשנים עברו, אינם ישירות. אנחנו יכולים בהחלט לדווח, כי שיחות שקיימנו עם אנשים שטסים לאומן, אז המוני ביטולים נרשמים גם אצלם, גם במתקשר למה שדיברנו מקודם על חברת וויזר, שמטיסה שקווים למקומות שקרובים לאוקראינה. אז כך שבהחלט אנחנו מדברים כרגע על המוני אנשים שבהחלט חרדות לגבי האם הטיסה שלהם תתבטל או לא בעניין הזה. אנחנו יכולים גם לדבר על המחירים הגבוהים, אשר כרגע אנחנו מדברים על טיסות אלעל לניו יורק. צריך לומר, אלעל היא החברה היחידה שמטיסה קווים ישירות לניו יורק, על מחירים באמת באלפי דולרים כרגע. אנחנו עוד נזכיר את העניין של הסגירה המרחב האווירי מחדרה צפונה. אז היום נכנס לתוקפו הצו שבעצם מעריך את סגירתו של המרחב האווירי לטיסות אזרחיות, צריך להדגיש, מחדרה צפונה, כך שבהחלט אנחנו רואים כיום את השמיים במצב של סגירה, אבל בואו נזכר בהחלט בימים האחרונים, מדובר על אותו קו של סגירה שמדובר עליו, לומר, אנחנו צריכים רק לומר, כרגע 40% פחות מהנוסעים, הם אותם אלה שנוסעים בהשוואה לשנה שעברה. אנחנו צריכים, אז היום בהחלט נכנס לתוקף אותו הקו שמעריך את הנוסעים, את הקו מחדרה לצפון, הירידה של 40% במספר הנוסעים יחסית לאשתקד. עד לכאן העדכון שלנו, נמשיך ונעקוב. קובי, תודה רבה, תודה.